كتير قلت لي ربنا مزاج بدخلها دركي فبياش لي اتاش لي تنتك منه قال شخوم الاعرف مود مود يا كشم مود اجي الا بلكرو افيلو تبروش لتورا هيستخي كرو خدر لספרים נדירים, אז היום יש מהדורה שאפשר לקנות אותה של הרב זיני, שאפשר לקרוא בבית. והתפתחות גדולה, יש אתר עצום בצרפת, ששמו גליקה, שהרבה מאוד דברים שהוא כתב בצרפתית נמצאים שם, נמצאים הרבה, והבעיה היא לקרוא. אני אנסה לצייר את הדמות שלו בקיצור ב-25 דקות שיש לי. אני אגדיר אותו בהתחלה בשתי הגדרות שונות וזהות בכל זאת. הוא היה פרטיקולריסט אוניברסלי ואוניברסליסט פרטיקולרי. זו הבעיה ששמעתם מהשיר שלו. הוא גם זה וגם זה, הוא לא פה ולא פה. ואני אנסה לפרט מעבר למה שהוא אומר, מה הדבר הזה, איך זה קרה. הוא נולד בקהילה צפון אפריקאית, אבל בליבורנו. העניין הצפון אפריקאי הוא ברור, לא רק עניין של מוצא, זה עניין של תרבות. הוא למד אצל הדוד שלו, אבא שלו נפטר כשהוא היה צריך ללמוד, למד אצל הדוד שלו, רבי יהודה קוריאט, אדם מאוד מלומד, שהוציא ספר קבלה גדול מאוד, מאור ושמש, ב-1839. בספר הזה, למרבה הפלא, אליהו בן המוזג בהי, לא בעלה, כותב מימהו, הוא בן 16. אני לא מכיר תופעה מקבילה שאדם בן 16 כותב פתיחה לספר קבלה. הפתיחה כתובה בתחכום עצום מבחינה רבנית, פחות קבלה מאשר תרבות רבנית, אבל אפשר לראות אדם שבגיל 16 ספג כמות עצומה של חומר. אני מניח שנתנו לו לכתוב את זה כדי שהוא הכיר קבלה, אחרת לא היה שום טעם לתת לאדם לכתוב פתיחה לספר גדול, 500 עמוד. אני אנסה לתאר טיפה את הספר, כי הוא בא מפה. החיבור מאור בשמש הוא לא ספר אחד, אלא אוסף של המון ספרים. חלקם העצום לא יצאו לאור קודם, ולדעתי חלק גדול מאוד משקף את התרבות הספרדית בספרד, אבל גם בצפון אפריקה, ודברים שלא יצאו לאור. כדי לדעת להוציא את הדברים שלא יצאו לאור, צריכים לדעת הרבה מאוד. וגם קוריאה, וגם בן המוזג, כנראה ידעו מה הם עושים. לא הדפיסו דברים שהיו בשוק, שהיו קונים, אלא לדברים, אפשר לקרוא לזה אזוטריים. הדבר המשותף לחיבורים האלה, הם משקפים את הקבלה הספרדית. מהתחלת המאה ה-14 עד גירוש ספרד, כולל חיבורים גירוש ספרד, וכולל חיבורים יותר מוכנים שנכתבו בצפון אפריקה. זהו כיוון ברור לגמרי של קבלה פרטיקולרית, דהיינו, מקובלים, קבלי נטייה, אנחנו קוראים לזה היום מיתית, עם ישראל נבחר והתורה היא סך הכל של כל הידע. והדבר הזה נמשך למעשה מהתחלת המאה ה-14, התחלת הקבלה זה קצת שונה, אבל אני אדבר עכשיו מה קורה משנת 1300 עד גירוש ספרד ועד קבלה למרוקו. הקבלה הופכת ליותר פרטיקולרי, לפעמים בצורה קיצונית מאוד מאוד מאוד, אולי הקיצונית ביותר האפשרית בקבלה. אז הוא בא מסוג כזה של חומר, והוא מכיר את זה, והוא הופך למה שהוא הופך למרות הרקע הזה. אבל בשל העובדה שהוא נמצא באיטליה. דהיינו, אם הצד הפרטיקולרי בא
מהרקע של החיבורים האלה שבידינו, אני מניח שהוא הכיר הרבה יותר, הוא עושה תנועת נדנדה לכיוון, בקריירה מאוחרת שלו, לכיוון ההפוך, האוניברסלי. אין בזה דבר כל כך חדש, כיוון שהקבלה האיטלקית, שהייתה בנמצא לפני מאה ה-19, היא הרבה יותר אוניברסלית בשל הקשר לתרבות הרנסנסית האיטלקית. זאת אומרת, הוא נע מליבורנו לכיוון פירנצה, נקרא לזה, מהרב שפירנצה נמצא פה. אני אומר את זה בצורה מטאפורית. התנודה הזאת היא התנודה שלמעשה השפיעה על עולמו, שהוא בא מעולם שהוא איננו עוזב אותו ואיננו מבקר אותו, אבל הוא מנסה לחסום בו עולם אוניברסלי. הנטייה הזאת היא נטייה אופיינית לו, כי היו אנשים בעלי נטייה אוניברסלית שהם בצד היהודי הפך להיות פחות חשוב. אצלו זה לא בא על חשבון זה, משום כך הוא גם אוניברסלי וגם פרטיקולרי. עכשיו, הוא בראש ובראשונה, חוץ מאותו רב ודרשן כמובן, ובקיא בספרות תלמודית, זה ברור. הוא רואה את עצמו כמקובל, אבל העניין של הקבלה זה לא עוד מקצוע בעולם היהודי, אלא זה היהדות והידיעה. אולי יותר מהרבה מקובלים אחרים, כשהיו אומרים שיש עולם יהודי והקבלה זה סודות וכדי סגולה. הוא מנסה לטעון שהיהדות היא למעשה כל כולה מיוצגת על ידי הקבלה, וזה אחד המאמצים העקרוניים שלו להוכיח. עכשיו, הוא יוצא מתוך הנחה שהייתה קיימת, כלומר בעולם הרנסנסי, שהייתה בעבר תיאולוגיה קדומה, מה שידוע במחקר בתור פיסקה תיאולוגיה, היא תיאולוגיה קדומה שהיא התיאולוגיה בהידיעה, והתיאולוגיה הזאת מצאה לה ביטויים שונים בין הנוצרים ובין היהודים, זה הסדר של הפיסקה תיאולוגיה, וגם בין האחרים. והמטרה של אינטלקטואל רנסנסי, אבל גם של בנימוס זה, הוא לחשוף מאחורי הלבושים השונים, אני אנסה לתת לכם דוגמה, את האמת. כמובן כל אחד שדגל בפסקה תיאולוגית, הייתה לו אמת משלו. והוא חשב שזו האמת שנמצאת גם במקומות אחרים שצריכים לפתח אותם, אבל הנקודה המשותפת היא אמונה בחוכמה קדומה שהיא היסוד של ההתפתחויות המאוחרות, שהן מוצפנות, כי כל אחד משתמש בסמלים אחרים, ואז היו צריכים לפענח. אז אני לא אכנס עכשיו לעניין של סמלים כאן, אבל הדבר הזה נמצא בכתבים של פיקו דה מירנדולה ואחר כך מרסיליו פיצ'ינו ויותר מאוחר. וכמובן היו יהודים שטענו את הטענה ההפוכה, שזה כמובן הקבלה היא התיאולוגיה הקדומה. הייתה מלחמה איך לפענח את ה... האם צריכים לקרוא את התיאולוגיה הזאת מן הזווית הנוצרית ולהגיד שהמקובלים למעשה הסתירו את השילוש למשל, או להגיד להפך, שהנצרות גנבו את השילוש. ואני עוד פעם לא רוצה להיכנס לפרטים. זה המפעל שלו, לבוא עם הרעיון שהקבלה היא חוכמה קדומה מאוד, מיד אני אפתח יותר את זה, וצריכים לדעת לפענח את התוכן שלה
כיוון ששם נמצא גם השורש של הנצרות וגם השורש של דתות אחרות. ומבחינה זאת, הקבלה הפרטיקולרית היא אוניברסלית. אני אנסה להביא שתי דוגמאות בזמן שיש לי, כדי להדגים את הנקודה הזאת. זה לא דבר פשוט. קודם, יש לו מלחמה בתוך העולם היהודי. העולם היהודי יצא ביקורת נגד הקבלה, חריפה מאוד, בתקופת הרנסנס. רבי יהודה ארי מודנה, הרב של ונציה, כתב ספר, ארי נוהם, ספר מעמיק מאוד, שמוכיח שהקבלה נכתבה במאה ה-13, וזה לא קדום. מדוע? כי יש אלמנטים אפלטוניים שנמצאים בקבלה, וזה מוכיח שזה דבר מאוחר. זה ספר שכמובן לא, הוא לא העז לפרסם את זה. פרסמו את זה במאה ה-19. וזה הקונטקסט של אליהו בן המוזלי, שהוא כותב עכשיו תגובה לרב שכתב בסוף המאה ה-16 התחת המאה ה-17. אבל זה היה בשוליים של התרבות, ואילו המשכילים הוציאו זה לאור. ועכשיו הוא צריך להתמודד עם הטענות של יהודה אריה מודנה. אז הוא כותב ספר שלם ששמו אימת מפגיעה, שמנתח את הדברים של מודנה. בזמנו קם עוד אחד, הידוע בשם שד"ל, שמואל דוד בוצאטו, שהוא כתב גם כן התקפה על הקבלה. עכשיו אנחנו מדברים על אנשים שנמצאים בשיח, איטליה במאה ה-19. אז הוא כותב ספר נגד שד"ל, שהוא קורא לו בשם שהוא מאוד מעניין, ואני לא בטוח ש... מה שאני אומר היה מקובל עליו, טעם לשד. למה שום דלת? אבל יכול להיות שאפשר לקרוא את זה לשד. בגלל שזה... טעם. טעם. עכשיו, הנה, הוא יוצא להתקפה בשם קדמות הקבלה. נגד חיבורים שנכתבו על איחור הקבלה, ולמעשה ביקורת על התוכן של הקבלה. גם של משכילים. לשד יכול להיות גם שיחת דקלים. עכשיו? שיחת דקלים. לשד, זה גם יכול להיות אני אנסה, מה שאני מנסה לומר לכם, שהוא לא אדם שהאמין באופן פשוט. אלא הוא היה לוחם שכתב חיבורים נגד אנשים מאוד מלומדים, ולא פשוט להתמודד עם הטענות, גם של שד"ל שהוא היה פילולוג גדול, וגם של יהודה ארי מודנה שהוא היה פילולוג לא כל גדול, אבל הוא היה חכם מאוד מאוד מאוד, הוא ידע איך לכתוב, כיוון שאותו יהודה ארי מודנה הוא הגן על התרבות שלו, בגלל שמסביבו הקבלה התחילה לפרוח עוד יותר. זו הייתה בעיה אישית של האנשים האלה, לא עניינים תיאורטיים. אז הקבלה אצלו זו היהדות. לא מקצוע חשוב ביהדות, זו לא התפתחות ביהדות, אלא היהדות בשורשה, שממנה ינקו דתות אחרות, כמו הנצרות. תבינו, לכתוב בצרפתית את הדברים האלה, אלה לא דברים פשוטים. והוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד חזקה, ולא... הוא לא מתפשר. אני אנסה לנתח כאן שתי סוגיות קטנות יותר ממשיות מאשר מה שאמרתי באופן כללי.
דברים שהם בעלי עניין לתולדות המחקר היום של הקבלה. כדי שתבינו שזה לא טענות, כל אחד תועל מה שהוא רוצה. בטק שאני לא יודע מתי הוא כתב את זה. אני יודע שיצא לאור ב-1897, שלוש שנים לפני מותו, בצרפתית, וזו הוצאה שכבר לא קיימת, לרו בפריס. הטקסטים האלה נמצאים בגליקה, ולא ברור מתי הדברים נכתבו. אז הוא חוזר לטיעונים שלו, ואני רוצה לצטט טקסט קטן. הניסוח שלו הוא מדהים גם מבחינת תולדות המחקר היום. ככה הוא אומר על הגנוזיס. גנוזיס זה סוג של דתיות מימי השנייה בערך, שהייתה לה השפעה גדולה מאוד בחוגים מסוימים, וסוג של גישה אנטי-יהודית, הגנוזיס, ככה זה מקובל על ידי קוקלין. והנה בא אליהו בן המוזל, והוא אומר, מה זה גנוזיס? ואני מצטט בצרפתית את הטקסט הקצר הזה. Un pur travestissement, מילה לא רגילה. זאת אומרת, תחפושת, טהורה. זה לה טרדיציון אקרומטיק של המסורת שבעל פה, של היהודים. היא הקבלה. הגנוזיס, שנקשבת לתפיסה אנטי-יהודית, הוא אומר, זה סתם תחבוסת. הקבלה נמצאת שם בצורה של תחבוסת. עכשיו, התפיסה הזאת לא הייתה מקובלת במחקר. עד שנות ה-60 של המאה שעברה, גנוזיס הייתה תפיסה אנטי-יהודית. אפילו אצל גדול חוקרי הגנוזיס, הנס יונס, גנוזיס זה אנטישמיות. אני אומר לכם משיחות שהיו לי. מצאו, במקביל למה שמצאו בים המלח, מצאו במצרים, בנק חמאדי, מצאו כתבים גנוסטיים. כתבים שהם קצת שונים מהגנוזיס הרגיל, וכשהתחילו לחקור אותם, הסתבר ששם יש הרבה אומר יהודי. אמרו הרבה מאוד חוקרים, לא כולם, אבל חוקרים מצוינים. אומרים, כן, זה אלמנטים יהודים פה. ובכתבים האלה אין התקפות אנטישמיות. ולאט לאט מסתבר שהתמונה שאנחנו הכרנו אותה לגנוזיס מכתבי אבות הכנסייה, הייתה חד צדדית. הגנוזיס הייתה קצת יותר רחבה ויותר מגוונת, ובכלל זה אלמנטים יהודיים שיופיעו אחר כך בקבלה. אז הנה, הוא אומר בכמה משפטים, בכמה מילים למעשה. מתחת מסת טהורה של המסורת שבעל פה. אקרומטיק זה לא אומרים בצרפתית דרך האקרומטיק. זה הוא לקח את זה, הוא מפיתגורס אומר אפלטון. שככה עובר את החוכמה האמיתית, אקרומטיק. והוא אומר משהו שנראה מאוד מאוד תמוה. כדי שהבינו כמה זה תמוה. כשהתחילו לגלות את החומר היהודי בגנוזיס, הנס יונס, גדול החוקרים, לא רצה לשמוע. הוא אומר, לא יכול להיות. גדול חוקרי הגנוזיס התנגד לתפיסה הזאת. אבל אם אנחנו מסתכלים מה אמר שולם, שולם אמר, כן, יש השפעה של הקבלה, של הגנוזיס על הקבלה. הוא בא ואומר משהו אחר, יש השפעה של הקבלה על הגנוזיס. וממילא הקבלה יותר מוגנת. ממילא זו החוכמה והעניין. זו דוגמה איך במשפט קצר, אם אנחנו מסתכלים על מה שקרה בחקר היחסים בין קבלה ובין גנוזיס, הוא מקדים לפחות
80-90 שנה, מה שקורה במחקר, במילים ספורות. אמנם הוא לא היה הראשון לגמרי. הקונטקסט הזה הוא מזכיר, וזה עניין של איפה חנוך. לעוד אינטלקטואל צרפתי חשוב, שגם הוא לא זוכה לתשומת לב. בכלל. והוא אדולף פרנק. אדולף פרנק, פרופסור בפילוסופיה גרמנית, בקולג' פרנס, מחליט ב-1850 לכתוב ספר על הקבלה. והספר שלו על הקבלה זה ספר שהייתה לו היסטוריה עצומה. שהוא עצמו לא האמין, יצאו 3 מהדורות בחייו. הוא כותב מבואות כל הזמן, הוא פשוט לא מבין מה קורה. אדולף פרנק כותב ממש במולד השלישי של ה... זה דבר מאוד דומה. הקבלה זה דבר קדום. אמנם הוא רואה את זה מזוויות אחרות, זה פחות חשוב, אבל זה מעניין, פרופסור בפילוסופיה בקולג' של פרנס. מומחה להגל. הוא כותב ספר, הוא לא ידע הרבה קבלה, אבל מספיק כדי לכתוב ספר. שהוא מוזנח לגמרי משום ש... נעשה הרבה טעויות, מישהו ספק, אבל מה? זה דבר מעניין שבצרפתית יש לנו שני מחברים יהודים שמדברים על קדמות הקבלה כדבר מובן לגמרי. אפילו זה לא הגנה, זה פשוט הם מדברים על זה כנתון. ואליהו בן המוזק, הוא מציין את, את פרנק בקיצור נמרץ, אפשר היה לתת לו קצת יותר קרדיט, אבל מעניין שיש לנו שני אנשים כותבי צרפתית, שיש להם השפעה גדולה מאוד בצרפת. לגבי אדולף פרנק זה ברור לגמרי, אבל גם אליהו בן המוזק ידוע. יש אנשים שהתייעדו בגלל זה. לא רק במאה ה-19, אפילו אדם כמו לקאן, שקלט את הדברים שלו, הוא חשב להתגייר. בגללו. וזו תופעה שצריכים לקחת בחשבון ולחשוב על זה, מה קורה פה? שניהם כותבי צרפתית, לא גרמני ולא גרמני. טוב, זו דוגמה אחת. דוגמה אחרת קצת יותר מסובכת, אני לא יודע אם אני מסוגל בקיצור נמלץ להסביר אותה. הטענה הבסיסית של הזרם המרכזי בקבלה היא שהתפילה יכולה להשפיע על האל. ראינו, האל משתנה בגלל התפילה של בני אדם. מה שאני קורא לזה תיאורטי. זה דבר שנמצא בהמון טקסטים. יודע הרי ללמוד עליו, שהוא רוצה להתקיף את הקבלה, הוא אומר, המקובלים אלה למעשה עבודה זרה. אי אפשר לשנות את האל. אז למה מתפללים? אז ידע ללמוד עליו מביא דוגמה. ככה הוא קורא לזה. אחרון הדרשנים, מיד אני אסביר, מביא משל. המשל הוא כזה. כשספינה הולכת בנהר וזורקת את העוגן ומושך את העוגן, מישהו יכול לחשוב שהיבשה זזה בכיוון הספינה. אבל ברור שהספינה זזה בכיוון היבשה. לעינו התפילה היא שינוי בתוך בן האדם ולא שינוי בתוך האל. זה מביא יהודה רמודנה כדי לומר אתם המקובלים טועים לגמרי. מאיפה הוא לוקח את זה יהודה רמודנה? לוקח זה מספר שאולי אחד הספרים החשובים, אולי החשובים ביותר, של מיסטיקה נוצרית. ששמו פסאודו דיוניסיוס. הוא מעתיק את זה, הוא לא אומר מישהו, הוא אומר דרשן. אחד מהקטנים של הדרשן. בא יהודה, בא אליהו בן המוזג, הוא צריך להתמודד עם זה. יותר מקובל, הוא יודע שצריכים לשנות את האל. אבל הנה, יש לך
הסבר והוא מעתיק מיודע ללמוד ענה והוא לא יודע מה לעשות עם זה מעתיק את הטקסט של פסאודו דמיציוס מספר של שמות האל מעתיק את זה הוא אומר, הלוואי הייתי יודע מי זה האחרון עד השנים? זאת אומרת, קשה לו להתמודד עם זה מה מעניין? שבאותו ספר הוא עמד המקפיל במקומות אחרים, הוא מצטט את הפסאודו דמיציוס עכשיו אני לא רוצה לבוא לבקר אותו אבל הפריסה העצומה שלו לחיבורים אינספור בשפות שונות זה לא תמיד מתכון להעמקה אבל לפעמים זה מתכון לראייה של האדם שקורא פחות הוא לא יכול לראות דברים של אדם שקורא יותר למעשה זו התופעה של הרנסנס הרנסנס האיטלקי נפתח לפניו חומר רב מאוד ואנשים התחילו לראות את הדמיון בין הקבלה ובין נאופלטוניות של תרגומה והם כתבו דברים בעלי עניין רב גם הם לא צדקו את המילה גם יהודה הרי מוד... גם אליהו בן המוזק חי בתקופה של התרחבות הידע ואז היה לו יתרון בגלל הנטייה ההשוואתית שהוא יכול להשוות סוגים שונים של ידע כמו הגנוזיס והקבלה ולהתלבט בלי לשים לב שהוא בעצמו מצטט באותו ספר מאותו חיבור של אחרון הדשנים והוא לא יכול לפתור את הבעיה. אלה דוגמאות בודדות מתוך שפע עצום של כתבים שאי אפשר בכלל להתמודד, אני יותר חוקר, אני אומר, אי אפשר להתמודד בכמות. לא ברור לגמרי אם אנחנו יודעים את הכל. שפחות, אפילו מה שיש בגליקה זה קשה להתמודד. ואין ספק שפנינו שדה פורה מאוד להבנת תולדות הרוח בעולם היהודי וגם בעולם הלא יהודי וגם של המחקר הודות לאדם שהוא ניסה לייחס גם במסורת שלו וגם לחשוף אותה בצורה מאוד מאוד חיובית לפני הציבור הרחב בעיקר בצרפתית אז גם לחקר ביקורת הקבלה, וגם בחקר ההגנה על הקבלה, גם בחקר הבנת תולדות הקבלה באופן כללי. מדרי מודנה עדיין מכרה זהב שלא התחלנו למעשה לחקור. אני מניח שעמדתי בזה. תודה רבה.